בסייעתא דשמיא אנחנו נמשיך ללמוד בספר הקדוש אוצר היראה שכתב הרב מיטשרין מתוך בעיקר ליקוטי הלכות. הוא סיכם משם את הדברים. אנחנו בפעם שעברה למדנו מתוך פסקה למד ג' על מציאת העבדות בפרט בחודש האביב, שזה זמן גידול הפירות והצמחים, ועיקר הבירור באמת נעשה על ידי צדיקים וקשרים, עניינים של הברכות כמובן על הפירות וכיוצא בזה, ויש גם בחודש האביב, חודש ניסן, זה זמן של ברכת האילנות, ובכלל כל העניינים האלה, למדנו על מציאת העבדות, התיקון, הבירור, מה שנעשה במצרים, ודווקא אז יצאנו מהגלות שהייתה אז וכו' וכו', ואנחנו סיימנו בעניין, שגם שהם באמת יצאו ממצרים ובאמת ברור הרבה ניצוצות, אבל פי כן לא נמצאו כל האבדות. וגם מה שנמצא צריך עדיין, לא נגמר התיקון של הניצוצות בתחילת השלמות. יפה. אחר כך למדנו, ובזה אנחנו תכף נתחיל, למרות שבאמת עוד לא נגמר התיקון לגמרי, ועדיין לא נגמר עניין מציאת האבדות בשלמות, השם יתברך עשה את המהלך הזה, ודילג על הקץ, זה מה שאנחנו נקרא עכשיו, ולכן בזמן האביב, שהצמחים קרובים וסמוכים מאוד לגמר תיקונה בשולם, אז הזמן של הגאולה בעזרת השם. בואו נראה. והשם יתברך ברחמיו דילג על הקץ, וגאלה מיד בחיפזון. כי ראה שאי אפשר להמתין עוד. כי אם יתמאמרו עוד, חס ושלום, יעבדו אבדות לגמרי. גם מה שמצאו יכול ללכת לאיבוד אם הם ממשיכו להתמאמר עוד קצת במצרים. אפשר להבין את המציאות. בן אדם תופס הרבה דברים, אם לא תעזור לו, בסוף הכל ייפול לו מהידיים. השם מוציא אותם בדיוק ברגע האחרון, לפני שיעבדו את הניצוצות עוד פעם. אפשר להבין את הרגע. קראתי אתמול שרבי נתן אומר, שדווקא פה היה בירור יפה מאוד, בחצות לילה, בקטנות, בהסתרה, אפילו שהם היו נראים כמו גויים, בכל זאת, טיפה של יהודי, זה לא טיפה של גוי, והיה פה בירור, והבדיל אותם, ופסח מעל בתי בית ישראל, ולכן אנחנו זוכרים שאנחנו יהודים, ואנחנו שמחים בזה, ועל כן, הופיע עליהם אור גדול מלמעלה, וגאלה מיד, אף על פי שעדיין לא נגמר תיקונם בשלמות, כן? הרגע הם היו ממש מגוללים במתי תשארי תומה, מחמת זה עבר עליהם באמת מה שעבר, כל הגלויות, וחורבנות, מה, שמה, במצרים, במדבר, או בכלל? אחר כך. כל הגלויות. זאת אומרת, כי זה לא הייתה גלות, זה לא הייתה גאולה שלמה בתחילת השלמות, עם תיקון גמור של כל הניצוצות. עדיין היה להם הרבה... אבל הגיעו בים סוף ראו שהמצרים טבעו, ובהר סיני קיבלו את התורה. אבל אחר כך נפלו בעגל, ועניינים, עבר עליהם. עדיין לא נגמר הבירור לגמרי. לכן, אפילו שהם יצאו, לא נגמר הבירור, ועבר עליהם אחר כך מה שעבר. גם זה בעלי תשובה ככה. בן אדם חוזר בתשובה, אחר כך עובר עליו עניינים, וזה מה קרה? הוא ממשיך לברר, זה לא נגמר בזה שהוא עכשיו, אתה יודע מה, התחיל לשמור מצוות ועניין, זה לא, יש לו עניינים לברר. אגב, כל יהודי, גם אחד שנולד חרדי, יש לו מה לברר כל ימיו, לכן גם עובר עליו עניינים. גלגולים, סיפור, כל אחד יש לו סיפור מעניין. כן. עולה מדרגות. אם הוא יחשוב שהכל בסדר, אז זהו, אז הוא לא צריך לתקן כלום. אז הוא יושן. הוא ישן, הוא ישן. הוא צריך לאכול מרור, אתה אומר, צריך להתעורר. חס ושלום, שאף אחד לא אוכל מרור, אבל בעולם הזה יש את המרירות. הוא מחמת... גם כן. אבל יש שם תקות, הצדיק ממתיק הכל. יו. מחמת זה עבר עליהם באמת מה שעבר, וכל הגלויות וחורבנות, אבל על פי כן, על ידי הערת הגאולה שהיה אז, על ידי זה החיה אותם האבדות, ונשאר בהם רשימה קדושה לנצח. עד שסוף, כל סוף, ישובו כולם למכור הגאולה. בשלמות אחר כך, כן. טוב. אבל אז זה עיר אור גדול, שזה נתן להם כוח להמשך. וכל שנה זה חוזר אלינו, האור הזה? זה דברים ידועים, מה שאתה אומר, כן, כן. גם זה חוזר. זה... אבל בכלל, גם מה שהיה אז עדיין מאיר לנצח. כל יום יהודי מזכיר את יציאת מצרים וכו' וכו', זה נותן כוח לתמיד. זה הפוש. זה הדחיפה החזקה הראשונה. לא צריך לחשוב שזה היה 3,000 שנה, זה מזמן, עוד רגע אחרי גאולה חדשה, זה נשכח כבר את גאולת מצרים. אנחנו עדיין בעניין של גאולת מצרים. לא, זה עדיין, עד שלא היה גאולה. נכון. גם כשתהיה גאולה שלמה, בסופו של דבר, התורה שקיימנו כל הגלות הזאת, זה, מאיפה זה התחיל? לא מהגאולה האחרונה, מהגאולה הראשונה. יש לזה תוקף לנצח. כן. רק מרוב שהגאולה האחרונה תהיה כל כך עם אור גדול, אז כביכול ישכחו את הגאולה הראשונה. כן. אבל אפשר להבין שבלי הגאולה הראשונה אין כלום. לא גאולה אחרונה ולא בטיח. אז כן. אני אוהב את המילה בטיח, דרך אגב, שמת לב. זה מזכיר את הבטיח. בוא לך הבטיח עכשיו, תחיל אותך. עכשיו? יש עונה, זה העונה, כן, נכון. עוד לא. עכשיו יש הבטיח, נראה לי, בטח הם עדיין לא מספיק. מי מוכר הבטיח? וזה העניין, אשר... תגידו, ראינו, חבל שלא קנינו.
אבל אני לא רואה עדיין שום מבטיח. אל תגיד, ראינו, חבל שלא קנינו. אל תגידו, ראינו, חבל שלא קנינו. למרות שהוא תקנה עכשיו את הבטיח, אתה תגיד, חבל שראינו וקנינו, למה הוא עדיין לא בשל כמו שצריך. 30 שקל, כאילו. וזה העניין, השם יתברך, ברחמיו נוהג בחסדו בכל דור על ידי גדולי מובחרי הצדיקים, שיש לפעמים שחוטפים אנשים, מוציאים אותם ממקומות מגונים, מנוכלכים מאוד, מתחילים לתאר אותם, לקרבם לשם יתברך, בעל תפילה. כן, מוצאים אותנו, אותנו, הצדיקים, מבררים ומוצאים אותנו פתאום, מוצאים את הבן אדם, איזה תינופת. הצדיק הוציא אותי, או השם, אני גיליתי שיש השם, עוד לפני שחשבתי שיש צדיקים, לא? כן, כן, יש השם. לפני שעשינו לאומן, גיליתי שיש השם. יש השם ויש את הצדיקים. השם מניק את העולם עם צדיקים. ככה הוא נתן לנו את התורה, הוא לא בא אליך והביא, הוא לא בא לעם ישראל, בואו קחו את התורה, הוא הביא את משה רבנו ואז הביא לנו את התורה. כן, אני מסכים איתך, אבל כשאנחנו חזרנו בתשובה, אנחנו גילינו את זה דרך הצדיקים? שהצדיק שלח איזה משהו שיעיר אותנו, אתה אומר? תראה, אם לא הכרת את רבנו, נגיד מההתחלה, אחר כך כשאתה מתקרב אליו, אתה רואה מה הוא גילה. ואז מה אתה מגלה? שהוא אמר שכל יורי התשובה בעולם נמשכים ממנו. זהו, עכשיו מי שאתה יודע, התקרב לרבנו, מקבל את זה. ככה זה, כן. כשאני היה לי יורי תשובה כבר אז, זה נמשך מהצדיק. אגב, ככה הוא גילה לנו אחר כך על המופתים. אם מישהו ראה מופת מאיזה מישהו, אז הוא כבר גילה לנו... אחרי שיותר התקרבנו, שאם ראינו איזה מופת, זה גם בזכותו. למה? יש את המשל, אתה מכיר? אני לא יודע אם אני אספר את זה עכשיו, יש את המשל עם אחד שהלך ביער ובא עליו זאב. נו, עכשיו הוא לא היה לו נשק, אז מה הוא עשה? לקח איזה מקל וכיוון אותו על הזאב. אבל זה סתם, זה לא שווה כלום, זה סתם קרש. אבל פתאום נשמעה יריה, והזאב מת מיריה, מכדור שפגע בו. אז הבן אדם שהחזיק את המקל חשב, וואי, הרגתי את הזאב, איזה יופי. אבל לא, זה לא היה. הוא באמת היה צייד רחוק עם נשק שיראה מרחוק את הסיטואציה, וירה מרחוק. היה לו נשק אמיתי, והרג את הזאב. זה הלימוד, רבנו לימד אותנו. זה הוא. מופתים? זה הוא עושה. זה לא הבן אדם ההוא, ולא... זה שאתה רואה את הסיטואציה ודמיך שזה... לא, לא, לא. זה הצדיק. ספר לך איזה מופת דרמסלה, איך אני הורדתי שם גשם, שלג, ברד, עכשיו זה הזמן לספר לך. אני מאמין לך. אתה אומר, זה מגיע מהצדיק. אבל זה עבר דרכך, נגיד, אם אתה מאמין בעצמך, נגיד. וכן... גלים לזכות על ידי זכאי או איזה משהו עניינים, אבל כן, אנחנו מה, זה כוכי ועושים עדי? לא, אלא אם כן היית מחשף, אני לא יודע. לא, לא, אני אמנתי שהשם משדן מה חוטב, בשביל היהודי. אמת, ככה זה. שיהודי, גם זה נכון. בשביל שהוא יתקרב. טוב, בוא נמשיך. אבל לא, גם צריך לדעת, אנחנו צריכים להאמין בעצמנו, השם שומע תפילת כל פה, והוא מקבל את התפילה והוא עושה. אבל זה בזכות הצדיק, זה דברים כאלה, צריכים לדעת את השיל, לשלב את הכל יפה, וזהו. הכל בסדר. השם שומע את התפילה שלנו ומקיים את זה. נענח. אף על פי שיש הרבה שנופלים אחר כך ממדרגתם. יו. רחמנה ניצלן. אחרי התקרבות הכוונה. אף על פי כן, הם משתדלים לקרב בכל פעם יותר. סליחה על הרעש ברקע, אנחנו לומדים תחת כיפת השמיים. נענח. מקווה שהכל בסדר, בעזרת השם. נמתיק את כל הדין, זכות הלימוד של הצדיק, נמתיק את כל הדינים. זה ככה. אנחנו היהודים, כשאנחנו עושים חגים, אנחנו לא הורגים אף אחד. כנראה יש איזה קבוצות בעולם שכשהם עושות חגים, הם צריכים להרוג, לא יודע. ננח, יכול להיות, איך תדע. נקווה שזה לא זה. ימשיך כבודו. רבים פה צ'קלקות, כל דבר מקפיצים. אף על פי כן, עוד פעם, מה דיברנו? אף על פי שיש הרבה שנופלים אחר כך מדרגתם, אנחנו נצלן, אף על פי כן, הם משתדלים לקרב בכל פעם יותר, כי אתה מרום לעולם השם, לעולם ידך על העליונה. מי זה הם משתדלים לקרב בכל פעם? הצדיקים. כלומר, יש כאלה שמקרבים, ואז הם מתרחקים, אבל הצדיק לא מתייאש, הוא ממשיך לנסות לקרב אותם וגם אחרים. כי אתה מרום לעולם השם, לעולם ידך על העליונה, עד אשר סוף, כל סוף, יצדקה לכל בשלמות. וזה מבחינת אכילת מצה, או ואיסור חמץ בפסח, וכל זה מחמת החיפזון הנ"ל. מה זה קשור? כמו שכתוב, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. ואת החיפזון, מחמת החיפזון, נופלים גם אחר כך. כי בן אדם לא יצא בצורה מדורגת, הדרגה, בבת אחת, אבל הוא נשאר עדיין עם הרבה בלבולים וזה, וזה, אז הוא גם יכול ליפול אחר כך. זה מבחינת היציאת מצרים שהייתה בחיפזון, וגם אחר כך הם נפלו, כי הם לא יצאו בצורה לגמרי מסודרת. והבחינת אכילת מצה? בואו נראה הוא מסביר. טוב. כי מציאת העבדות וברור הניצוצות הוא ממש מבחינת צמיחת התבואה ותיקון הלחם. כי כל זמן שהתבואה יוצאת מן הארץ וצומחת וגדלה ביותר, זה מבחינת שנמצאים העבדות הנעלמים בגידולי הארץ ונתקלים ביותר, וכן בכל פעם ופעם עד זמן האביב, שהוא זמן הבישול, ואחר כך צריכים צירה ואסיפה ותחינה וברור וכו', עד שנעשה הלחם. שבועות.
וכל זה מבחינת מציאת העבדות, בירור הניצוצות בכל פעם בשלמות להיות... זה יפה, התיאור מאוד מסביר. הצמחת הצמחים, זה ביטוי של התחלה של גילוי העבדה, אבל עוד לא הגענו בשלמות כי החיטה עדיין לא בשלה. ככל שעובר הזמן, המציאה הולכת ומתבררת, העבדה הולכת ונמצאת. בסוף שאתה מוצא אותה, שזה החיטה שהיא כבר בשלה. זה נהיה יותר חם, יותר כמה שבעה שבועות של חום, כן? אתה קוטף אותה, ואז מה אתה עושה? זה לא נגמר. אתה צריך להתחיל עכשיו לטחון, וכל הסיפור, עד שנהיה לך לחם, עד שבן אדם אוכל, זה סרט, נכון? זאת אומרת, גם מציאת העבדה זה תהליך. התחלת למצוא, זה לא מספיק. יש את הבירור שלה, ואת האפייה שלה, ואחר כך את הברכה עליה, ואת הלעיסה, ואת הבירה. מה שהוא מסביר, אז מה אומר? זה מה שיש בהתחלה, זה... באביב, זה כאילו ה... זה תחילת מציאת העבדות. כן. וזה מבחינת כל המצוות הנהוגות בפת. כי על ידי המצוות האלה שבפת, על ידי זה מכנין הסיטרא אחא בכל פעם, הוא לא מדבר עכשיו רק על פסח, הוא מדבר בכלל. כן. הוא מקדשין ומשלימין הניצוצות שיוכלו לעלות בשלמות. כן, דיברנו קודם על לברך, ושאתה מתקן את הנשמות, אז בפת זה כאילו הכי גבוה, זה, כן? כן. המוציא לחם מן הארץ וברכת המזון. שם יש ניצוצות גדולים מאוד, כן. ועיקר גמר תיקון העבדות והניצוצות שבתבועה הוא כשנעשה לחם, שאז ראוי לאכילת אדם לאחיותו, לברך עליו, שעל ידי זה עולין העבדות למקורן, שזה בחינת גאולתן. ואז בשעת הגמר מתגברת הסטרא אחא, ומשתתחת מאוד, כדי שני אנשים הנלחמים. כשרואה שכנגדו קרוב להתגבר עליו, אזי הוא מתגבר ביותר בכל כוחותיו כמובן. כמו ההאבקות, כן. זה גם עניין של הגאולה. טוב, המשך יבוא בלימוד הבא, בחלק, כן, כן, זה קצת ארוך הפעם. יפה. אז ננח נחמן נחמן מאומן, נשארו איתנו בלימודים לקראת פסח הקדוש. אשרנו בטוב חלקנו, כל הישועות.